הדבר הבא שאנחנו הולכים לראות נקרא URL Mapping. URL Mapping זה שיטה שמאפשרת לבצע מיפוי של כתובת URL אחת לכתובת URL אחרת. בואו נראה מה זה אומר. יש לנו פה אתר ריק, ואני רוצה להוסיף פה דף, אבל כחלק ממאסטר פייג'. אז בואו נבצע Add New Item, נבחר במאסטר פייג', ניתן לו את השם Site Master Page, ונוסיף אותו לאתר שלנו. לאחר מכן, בואו נוסיף עוד דף, Web Form, ובואו נניח שהדף הזה זה דף עבור מצלמות. נבחר Select Master Page, אנחנו רוצים עכשיו להציג איזושהי תמונה של מצלמה, שתתאר דף שמתאר מצלמות. אז בואו נגדיר לנו פה תיקייה עבור תמונות, ונכניס לתיקייה הזאת מספר תמונות. יש לנו פה בתיקייה תמונה שנקראת camera.jpg, אז אנחנו נפנה לתמונה הזאת. נגדיר מימדים. ובנוסף נגדיר שהתמונה תהיה במרכז המסך. יותר נכון נגדיר את ה-CSS בטיב. בואו נגלוש לדף הזה. ואנחנו יכולים לראות שיש לנו דף שמציג לנו מצלמה, והדף נקרא cameras.aspx. אוקיי, הדף הזה הוא חלק ממאסטר פייג', וכמובן גם מידע שמוצג במאסטר פייג' נמצא כאן. אז בואו ניגש רגע למאסטר פייג' ונגדיר תפריט עבור האתר שלנו. תפריט יהיה פשוט שני לינקים. לינק ראשון עבור ההום פייג' שאנחנו כבר הולכים להוסיף אותו. ולינק שני עבור דף המצלמות. NBSP זה איזשהו רווח שקיים בין שני הלינקים. בואו נוסיף את דף הבית. חלק מהמאסטר פייג' ואנחנו נמצאים כרגע בדף הום פייג'. אוקיי, אז יש לנו דף הבית, ויש לנו דף מצלמה, או מצלמות. בואו אנחנו יכולים לראות תמונה של מצלמה. בואו נוריד את ההייט שיהיה פרופורציונלי. ונגלוש כעת לדף הבית, ונראה אם אנחנו מסוגלים לעבור ביניהם.
אני יכול לגלוש לדף הבית, אני יכול לגלוש לדף המצלמות, וחזרה, הכל טוב ויפה, ועובד. אוקיי, מה זה בעצם URL mapping? בואו נסתכל רגע על הלינק שהביא אותנו לדף של המצלמות. הלינק עצמו, שגלש ל-cameras.aspx. בואו נחקור אותו שנייה אחת. נלך למאסטר פייג' ונאתר את הלינק הזה. אנחנו רואים שהלינק, סך הכל תגית A רגילה, מכילה מאפיין שנקרא href שווה cameras.aspx, כלומר הדף עצמו שאנחנו רוצים לגלוש אליו זה דף שנקרא cameras.aspx, ואיזשהו מייל שכתוב שיכול להיות כל דבר בעצם. הגיוני לגמרי שהלינק הזה נראה כמו שהוא נראה, מפני שאנחנו אכן רוצים לגלוש לדף הזה שנקרא cameras.aspx, וזאת הסיבה שאנחנו כתבנו פה cameras.aspx. אבל בואו נחשוב מה אנחנו רוצים לעשות עם הלינק הזה. הרבה פעמים קורה שאנחנו רוצים לפרסם את העובדה שיש לנו דף של מצלמות באתר שלנו בכל מיני מקומות. לדוגמה בפורומים, לדוגמה במנועי חיפוש, לדוגמה בכל מיני אתרים של להחליף קישורים, ובכל מיני מקומות באינטרנט אנחנו רוצים לפרסם את הדף הזה שנקרא cameras.aspx, שהוא חלק מהאתר שלנו. אנחנו כמובן יכולים לכתוב cameras.aspx בלינק שמפנה לאתר שלנו, כמובן עם כל הנתיב לאתר שאנחנו כרגע לא צריכים, מפני שאנחנו מדברים על לינק פנימי בתוך האתר שלנו. אבל האם יש אפשרות להגדיר את הלינק בצורה קצת יותר user friendly? בואו נראה מה זה אומר. מה היה קורה אם אנחנו היינו מפרסמים את הלינק הבא? זה הלינק, מצלמות. כמובן שאין לי שום דף באתר שנקרא מצלמות. אם אני אגלוש כרגע לדף הבית ואבדוק מה יקרה אם אני אלחץ על הדף הזה, כמובן שאני לא אגיע לשום מקום. בואו נסתכל על זה. אני כרגע לוחץ על cameras ואני רואה שקיבלתי error 404 page not found, כי כמובן אין לי דף כזה. ואני רואה פה למעלה שהדפדפן מנסה להגיע לאתר שלי ושם להגיע למשהו שנקרא מצלמות שכמובן אין לי. איך אני יכול ללמד את האתר שלי שבמידה ומישהו מנסה להגיע לדף הזה, אז האתר שלי אוטומטית צריך לנתב אותו לדף cameras.aspx. אז למעשה אני כן יכול להגדיר את ההגדרה הזאת באתר. כל אחד שמנסה להגיע לדף שנקרא מצלמות, אפילו בלי שום סיומת, פשוט מצלמות, הולך להצליח להגיע ל-cameras.aspx. מה היתרון בדבר הזה? היתרון בדבר הזה שאז אני יכול לפרסם את הלינק הזה של הנתיב לאתר שלי ואז דף שנקרא פשוט מצלמות, בכל מיני פורומים, במנועי חיפוש, בכל מיני אתרים, בהחלפת קישורים וכולי, וזה יהיה הרבה יותר user friendly והרבה יותר הגיוני ויותר אנשים יזכרו את זה מאשר דף שנקרא cameras.aspx. כך אנשים יכולים גם להבין אוטומטית שמגיעים לדף מצלמות, יכולים אפילו לזכור את הדבר הזה ובהמשך כשהם מגיעים לאתר שלנו פשוט לרשום בעברית מצלמות, ואז הם אמורים להגיע לדף שאני אנתב אותם תוך שנייה. אז איך אני בעצם מגדיר את ההגדרה הזאת? ההגדרה הזאת היא מוגדרת בקובץ web.config. בואו ניכנס לקובץ הזה. בתוך תגית system.web אנחנו מגדירים תגית שנקראת URL mappings. בתוך תגית URL mappings אנחנו רושמים תגית שנקראת add. כאן בתגית add אנחנו צריכים לכתוב איזה URL משתמש אמור לגלוש אליו. במקרה שלנו זה מצלמות. אם גולש חיצוני מגיע לאיזשהו לינק שנקרא פשוט מצלמות ושנמצא באתר שלנו, אנחנו רוצים להגיד